עדיין לא הכנתם אסדו? אז המתכון הזה גם כשר לפסח וגם קל בטירוף. 3 דקות עבודה ויש לכם את האסדו הכי טעים בעולם לערב חג. תראו איך הבשר מתפרק והעצמות פשוט נופלות מהבשר מרוב שהוא רך. בתחתית של התבנית אני שמה בצל לבן ובצל סגול, אפשר גם רק אחד. מוסיפה מעל תפוחי אדמה שלמים ומטבלת בקצת מלח גס ושמן זית. אני מניחה את האסדו מעל עם הצד של השומן כמה שיותר כלפי מעלה ושופכת את המרינדה שהכנתי מעל. אתם קולטים שזהו, זאת העבודה שהייתי צריכה להכין. לסדר כמה ירקות בתבנית, לשים את הבשר ואת המרינדה ולשלוח לתנור לכמה שעות. 3 דקות עבודה ויש לכם תבשיל מושלם שכולם יבקשו אותו אפילו בשישי. הוא כשר לפסח טעים. עכשיו אני יודעת מה תגידו, סבבה, היא אומרת שזה קל וזה 3 דקות, אבל מה עם הכלים שיש לי לנקות אחר כך? אז גם לזה מצאתי לכם פתרון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת ככה את הכלים המלוכלכים כמו שהם, להכניס למדיח עם הקפסולה של פיניש, ותראו, זו תבנית שאף פעם לא מתנקה לי אפילו כשאני מקרצת. כל הכלים המלוכלכים, הכפות עם הסילן והחרדל והשום. יאללה, אתם חייבים להכין את המתכון לחג ותצטיידו בקפסולה.